שלום, היום אנחנו נצא לסיור בחורבת אתרי שנמצאת בפארק עדולם בשפלה הגבוהה שבשפלת יהודה. החורבה נמצאת בראש גבעה בגובה של 406 מטר מעל פני הים, בראש הגבעה תצפית נהדרת פנורמית לכל עבר. כדי להגיע לחורבה אנחנו ניכנס בשער, נצמד לסימון השבילים הירוק, נלך לפי החץ, נטפס בשביל מאוד ברור ורחב ומסודר. עלייה לא הכי קלה, אבל צ'יק צ'אק מהר נגיע למעלה, לראש הגבעה. במשטח הרחב שנמצא בראש הגבעה נמצא מפת שרטוט האתר, ומכאן נוכל לעשות תצפית פנורמית לכל עבר. לכיוון מזרח אנחנו נראה את הר חברון, כמובן את כל האתר כולו החפור מולנו. אנחנו רואים את הצפון, את המערב, מסביב מסביב את גבעות שפלת יהודה. לאחר התצפית נראה את מבנה הציבור, שהוא מבנה רחב ידיים שכנראה היה בית כנסת יהודי, ונמשיך דרך הרחוב הרחב. בצד ימין אפשר יהיה לראות פס של חרסים שמסמן שמלמטה אלו אבנים שהיו במקור ולמעלה זה שחזור. ניכנס לתוך אחד הבתים ומשם יש מחילת מסתור מתקופת מרד בר כוכבא, אפשר לזחול בה ולצאת החוצה דרך בית הכנסת. נמשיך את הסיור לכיוון מזרח ונגיע לפתח של בית עם שני משקופי אבן יפים וסף מסוטט מאוד מאוד יפה. על המשקופים אפשר לראות שקעים עגולים ששימשו לתחיבת הבריחים וגם מקום לקשירת שרשרת לנעילת הדלתות. נצא ממבוך הבתים והחצרות לכיוון מזרח ותתגלה לעינינו גת חצובה בסלע. במרכז הגת בור גדול שהוא נראה כשלב מאוחר מהגת השטוחה הראשונה. מדרגות הבור מצופות בפסיפס לבן וגס. כאן אפשר לראות את הבור הקטן של השלב הראשון של הגת שאליו התנקז התירוש, ומיד אנחנו נצא אל בור מים קדום. לידו נמצאת מערת קבורה מאוחרת. המערה קרויה מערת התבליטים והיא מתחילת המאה השלישית לספירה, לאחר חורבן בית שני כמובן ולאחר שהיישוב ניטש מיהודים. התיישבו בו וטרנים יוצאי הצבא הרומי, חלק מההתיישבות שסביב בית גוברין. במערת הקבורה אפשר לראות שלושה מקמרים עליהם גילופים של אמפורה ועוד אלמנטים ארכיטקטוניים. לאחר ביקור במערת הקבורה נצא לביקור במקווה טהרה יהודי, נרד אליו בגרם מדרגות חדש, מודרני. את מערת המקווה ירדו בגרם מדרגות רחב מאוד, המקווה מסוטט יפה בבור מרובע. מכאן אנחנו נצא חזרה ונרד במורד הגבעה, וכאן מסתיים סיורנו בחורבת אתרי.